המבנה המסודר של כל צורה המתגלה בקליידוסקופ התחילה את דרכה כאוסף של שברים קטנים, ארעיים, חסרי צורה בסדר, המרוכזים בחלקו העליון של המכשיר. העצמים הללו מסתירים מאיתנו את האור, כשהם משמשים כסוג של פילטר, מסנן, אבל בו בזמן, דווקא בזכותם, האור נגלה לנו. יוצא מכך שדווקא אותם החלקים שמסתירים מאיתנו את האור, הם אלו שמגלים לנו את האור ואת מהותו כמאיר, ממש כמו בחיים. בהתייחסות לקליידוסקופ כמשל ולחיים כנמשל, שברי הזכוכית הם כאותם אירועים המתרחשים בחייו של אדם בין לידה למוות. אירועים שלא תמיד קשורים בבחירות שלנו, אירועים שפשוט קורים לנו. אירועים שבאמצעותם אנו חווים הלכה למעשה את העולם, שהופכים להיות מאגר החוויות שלנו מן העולם, ונשמרים בנפשנו כזיכרונות. חלקם נעימים, חלקם כואבים, אך רובם ככולם משפיעים, ולרוב באופן לא מודע, על דפוסי המחשבה, הרגש וההתנהגות. ועולה עוד שאלה. מהו מקורו של אותו האור הפנימי המשתקף בנפש כתודעתי עצמית? שכן, בדומה לקליידוסקופ, הרי האור הפנימי שמשתקף במכשיר הוא לא צץ משום מקום. יש מקור, ממנו הוא נמשך.